אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, אין דה גיים, וברוכים הבאים לעוד סרטון. עידן? וואו! אלוהים? לא, זה הולך שלך. אוקיי. תגיד, לא עשינו את הבדיחה הזאת כבר פעם? מה? עידן! מה? שים לב כי היום תצטרך לבחור. לבחור? כן. אתה מדבר על המשחק מסיבת בית שבו אני צריך לבחור אופציות ולפי מה שאני אומר נוצרים סיפורים ובסוף אני מוצא אהבה? לא! מה לא? היום אתה צריך לבחור במציאות כדי שתוכל לשחק. מה? אבל אתה יודע שאני יכול פשוט לפתוח את המחשב, הוא פה. לא, אתה לא יכול. אני ממש יכול, הוא ממש פה. אבל אתה לא תעשה את זה כי אז אני לא אערוך את הסרטון. שיט, הוא צודק. מה אמרת? כלום, כלום. נעשה מה שאמרת. לא חשבתי לכם. קדימה, בהצלחה. אוקיי, אוקיי. בוא נעשה את זה. שאלה מספר אחת. האם אתה אוהב את האורחים שלך? מה? ברור שכן. מצוין, בחירה הבאה. האם אתה הולך לתת לאורחים שלך העלאה? מה? מה עלה עכשיו? כולם עם הקורונה, אף אחד לא עושה כסף ואתם רוצים יותר כסף? לא עורך את הסיפור. אוקיי, אוקיי. כן. יופי, בחירה אחרונה. מי הוא העורך האהוב עליך? באמת? עורך את הסרטון. וואי, אור. מצוין, האופציה לשחק במחשב נפתחה. עכשיו רק צריך להלביש אותך נורמלי כדי שתמצא אהבה. מה? מה בא עם מה שאני לובש? וואו! מגניב! רגע, אתה יכול לשים לי את החליפה של איירון מן? לא, ספיידרמן! לא, סופרמן! לא, זה לא עובד ככה. טוב. אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, אין דה גיים, והיום אנחנו בחלק מספר 2 של מסיבת בית! אויה, בובה קרקדיל את צלילי הג'ינגל בזמן שמסביבך יש מלא בקבוקי אלכוהול. חברים, למי מכם שלא זוכר, לפני מספר חודשים אני עשיתי סרטון על המשחק מסיבת בית ובו ניסיתי למצוא אהבה. תגידי, אבא שלך חקלאי? לא. אז למה צריך כזאת בטטה? במשחק הזה אנחנו בעצם בחור מאוד חמוד שהגיע למסיבת בית ששם הוא מנסה למצוא בחורה, למצוא זיווג, למצוא אהבה, ובסרטון הקודם לא כל כך הצליח לי. היא בדיוק הלכה כשבאתי? היא רומזת לי משהו? בואנה בינתיים לא הולך לי מהסיבה הזאת, אני אשרף את עצמי פה עם כל האנשים. וואו, אני גרוע עם בחורות, אוי ואבוי. אז היום אנחנו חזרנו לחלק נוסף במשחק כדי להציל את כבודי האהוב, ואולי עכשיו אחרי שהרזיתי כמה קילו והתחתכתי בביגוד יפיופי במיוחד, אולי, אבל ממש אולי, היום אני אצליח להשיג בחורה. כמובן שאם התגעגעתם למשחק הזה, תנו עכשיו למטה בלייק, אם יהיה מספיק לייק, אם יהיה אפילו חלק נוסף עליו. אבל הכי חשוב, תבדקו שאתם רשומים לערוץ למטה בכפתור האדום, אם הוא לבן אתם רשומים, אבל אם הוא אדום, תהפכו אותו מהר ללבן ותירשמו לערוץ. ועכשיו, אחרי באמת הרבה זמן, המשחק מסיבת בית, מצילים את כבודי האבוד ומנסים למצוא אהבה. בואו נתחיל! הופה, שלום הבית של מדיסון! אז חבר'ה, בעצם למי שלא יודע, חבר טוב שלי הזמין אותי למסיבת בית של מישהי שנקראת מדיסון. כולם פה חוגגים, נהנים, קצת שוטים, קצת נהנים. ובעצם אנחנו צריכים מה שנקרא לעשות מינגלינג. מה שכן חבר'ה, גם הפעם לפני שנתחיל אני אזכיר שהמשחק הזה הוא מגיל 18 פלוס, אז כמובן שהסרטון של היום הוא לכל הגילאים, אבל אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה, קחו בחשבון שהוא רק מגיל 18. יש פה המון עניינים של שתיית אלכוהול וסמים, ובקיצור, דברים שהם אך ורק למי שמעל גיל 18. אבל אני מעל גיל 18 ואתם מקבלים סינון תוכן בגלל שהסרטון הזה עולה ליוטיוב, אז בואו נתחיל! שלום חברים שלי, שלום וילה יפה. מה שכן חבר'ה, שכחתי לציין את הסיפור, אני איפסתי לגמרי. התחלנו מההתחלה, עוד לא דיברנו עם אף אחד, אני רציתי פרש סטארט, כי הלך לי ממש גרוע בפעם הקודמת. וגם אני לא כל כך זוכר מה היה שם. אז התחלה חדשה, אף אחד לא זוכר אותי, מחקתי לכולם את הזיכרון עם הדבר הזה שיש למנזין בלק. Ladies and gentlemen, if you will, look right here.
אז יאללה, בואו נתחיל. או, אותה אני זוכר, זאתי שהיא חצי חנונית, חצי מגניבה כזאתי, והיא מתנסית על כולם. היא בטוחה שהיא חכמה יותר מכולם, וכל מי שבמסיבה חוץ ממנה, אבל. שלום, הלו? קאטרין, נכון, קוראים לה קאטרין. יאללה, בואו נדבר עם קאטרין. Did you need something? או, כבר התחלנו. מה אתה צריך? מה אתה רוצה? אני מסתכל על הנתונים שלה, אני רואה שהיא לא מעוניינת באהבה, שאנחנו מכרים, אבל לא יותר מזה, ושהיא לא שתתה עדיין. זה אומר שהיא, מה שנקרא, במודעות מלאה. אז היא בעצם שאלה אותי אם אני צריך משהו. אז יש לי פה משפט חכם כזה שכתוב בו, אני מרגיש שהמילה צריך לא קשורה לסיטואציה. אוקיי, זה נשמע חכם, אני לא צריך ממנה כלום. אוקיי, that was actually slightly philosophical. You might actually have a brain hiding in there somewhere. בום! התחלה טובה! גם המד של המכרים מתחיל להתמלא, זה אומר שהיא בעניין. וואלה, חבר'ה, אם דקלט את העניין. טוב, רק התחלנו, שנייה. אוקיי, יש פה עוד משפט, אני רואה שאת כל הזמן מסתכלת בטלפון, הכל בסדר? כן, האמת שזה נכון, אני כל שנייה בטלפון. Yeah, it's my boyfriend. He's supposed to meet me here, but he's being a dick. יש לה חבר. חבר זה לא קיר, נעים להכיר! יש פה משפט, החבר שלך בלש? זה ממש מגניב. למה בלש? מה הקשר? בוא נגיד לה את זה, זה נראה לי חכם. How about we stop talking now? אוי לא, הבנתי. שאלתי אותה אם חבר שלה בלש בקטע של אם נעשה משהו אם הוא ידע. אוי, היא פשוט העיפה אותי מהשיחה, אפילו לא נתנה לי הזדמנות להציל את עצמי. טוב, בסדר, רק התחלנו. הכל בסדר, רק התחלנו. טוב, הנה קאטרין, שהיא לא כל כך אוהבת אותי. Oh, really? ויש פה איזה מישהי חמודה שיושבת לבד, אבל אני פחות בקטע שלה, אני חייב להגיד. למרות שהיא נראית טוב, אי אפשר להגיד ש... טוב, בוא נדבר איתה, יאללה. ליה. וואי, ליה זה גם שם יפה, זה לא כמו קאטרין או בריטני. שלום, ליה. Yo, I'm Leah. Leah as in, I'm gonna leave your ass in the dirt if you try anything at this party tonight. Did that sound badass? Shit, I gotta practice what Sensei Frank taught me. מה קרה פה רגע? יש לי רק משהו אחד. אני חושב שיצא לך אחלה. You know the big bald guy who sits downstairs holding down the fort? יש לי רק אופציה אחת שוב וכתוב לא, אני לא מכיר אותו ואני לא מבין מי זה סנסי פרנק. Oh, alright then. Well, speaking of, I gotta hit up Frank real quick. He's got me on patrol and I gotta go report to him on 5-minute increments. Thing is, I left my phone at the gym so I've been counting in my head. It's been exactly 5 minutes. Or like, a lot longer than that. וואו, היא כל כך מוזרה, מה קורה פה? מי זה פרנק? ומה, היא סוכנת סמויה? אני לא מבין. שוב, יש לי רק אופציה אחת שזה אוקיי, ביי ליה. וואי, מה זה ביי? אני בורח בטיל. ג'קוזי. חברים, זו ההזדמנות שלי. אהלן, אהלן. שלום. אפשר להצטרף אליכם? אוקיי, אז יש פה את מדיסון, ויש פה את אימי. טוב, אז בואו נתחיל מאימי. Oh, hey, I'm Amy. Hey, Amy. אז יש לי או, hey, Amy, נעים להכיר אותך, או איבדתי את המספר טלפון שלי, אפשר את שלך? לא, אני שחקן, אני פלר. אני מן, אני דה מן, look at me, I'm דה מן. אבל אני אגיד לה נעים להכיר. Why, thank you. The pleasure's all mine. וואי, חמודה. גם ידידותית כזאת. את נראית די מוטרדת, הכל בסדר? האמת שכן, אני נראית די מוטרדת. בוא נשאל אותה מה קרה. Yeah, I guess I have been kind of spacing out. It's just that I'm new in town and I'm trying to join a sorority. They got me doing a scavenger hunt as an initiation. It's due tomorrow and I don't have a lot of the items still. I'm thinking about maybe leaving the party and seeing if I can finish it up. A lot of the items on the list are kind of, well, embarrassing to say the least. And I don't know too many people here that well. אוקיי, הבנתי. אז בעצם יש שו... אה, אוי, איך, בהצלחה. אוקיי. או, אני יכול לעזור לך, אני מעולה בזה. כן, זה נשמע לי אחלה. Oh, wow. Okay, then. Maybe I'll stick around for a bit and see what we can get accomplished. Thank you. בכיף. טוב, בקיצור, בתחת אני בינתיים כזה מכיר אנשים, יוצר חברויות. סבבה, אני מבסס את עצמי. טוב, בואו נחזור פנימה, חברים, נראה אולי יש משהו יותר מעניין. שלום, כולם. רגע, מי זה? למה הוא נראה כמו איזה מאבטח רוסי ששומר על כולם? פרנק? אה, זה פרנק? How's it going, dude? Wait, you're not drunk, are you? לא, אחי, לא שתיתי כל כך. Good. I'm straight edge. I can't stand assholes who get drunk at parties. I feel it's like my civic duty to beat the ever-loving shit out of anybody I see with a drink. My contribution helps make this world better. וואו, אחי, תרגע. וואו, מה יש לך נגד לשתות? אם אתה עברת את 18, מותר לך איזה בירה, תרגע. יש פה, מה אתה חושב על קאטרין? זה דווקא מעניין, קאטרין זאת הבלונדינית. אני דווקא, אני בעניין שלה. Dude, she's so hot. I'd give my left nut for a night with her.
אוקיי, אחי, אוקיי. טוב, יש לי לענות לו, אני הולך לשתות קצת מיץ תפוזים, נדבר אחר כך. מיץ תפוזים, אלק. טוב, מישהו פה נגד אלכוהול, בסדר, מאוד חינוכי, אחי. אבל אנחנו באנו פה בשביל משהו אחר. אוי, שלום. מי את? אשלי. אוי, מה זה, יש לי פה עם אשלי של טוק וגי, ויש לי, אם אני לוחץ על החולצה שלה, אני יכול לעשות משהו עם החולצה שלה? מה זה יונאי? You fucking asshole, get the fuck away from me. מה? יותר מטומטם הוא לא יהיה? למה? רק התחלנו, חכה רגע, הוא יהיה. סליחה? אומייגאד, לא רציתי את זה רגע. לא, מה שזה קרה רגע אחרי. אני פשוט פתחתי לה את החזייה, למה עשיתי את זה? אני לא ידעתי שזה מה שאני הולך לעשות. You're a fucking idiot. וואו, אופס. וואו, איך היא לא מעיפה אותי מהבית, אומייגאד. טוב, טוב, בואו נצל את הזמן לבד שלנו לקחת פה כמה דברים. בואו ניקח את הפוסטר הזה. פה זה נעול, אני רואה שזה נעול. ואין לי מפתח. מה זה פה? כלום. אוקיי, אין לי מה לעשות יותר בחדר הזה. רגע, מה זה? אני יכול לתת מכות? So, I don't know what's going on with you and Ashley, but after her tits popped out, I found this key on the ground. I've got far more important things going on, but you've been cool tonight, and I thought you'd want it back. מה? בטח, זה שלי, כן. קיבלתי מפתח. יואו, מגניב, זה המפתח לכאן, נשבע. היא הייתה כאן בחדר, ותראו, יש פה מנעול. הנה, אופן. אופה, היא הפילה מפתח והוא אצלי עכשיו. איי, איי, איי. וואו! למה יש להם נחש? אימאלה, אני יכול לשחרר את הנחש. שחררתי את הנחש! לא מאמין. יאללה, נחש. ביי מותק, נתראה עוד מעט. איך להיות פה כזה בלגן עוד מעט. יואו, מגניב. היי. דנג, בוא נסגור את הדלת. חברים, זאת ההזדמנות שחיכיתי לה. מי זאת? זאת אשלי. מי זאת אשלי? אני לא זוכר אם זאתי שעכשיו פתחתי לה את החזייה או לא. Look, it's the asshole with the slippery fingers. Hello, asshole. כן, זאתי. וואו, כמה אופציות יש לי! אומייגאד! זאת אחות של מדיסון! וואי, זה הבית שלה, אז איך היא לא העיפה אותי? טוב, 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 עידן, אתה צריך להציל את המצב, אתה צריך להציל את המצב. היא שווה, היא שווה. חבר'ה, תסמכו עליי, היא נראית טוב. אוקיי, הנה. תקשיבי, אני ממש מצטער שפתחתי לך את החולצה. זה באמת תשובה שלי, אני לא התכוונתי! What the fuck did you even do that for? It was really embarrassing for me. אני יודע. בוא נגיד שאם זה היה במציאות, אני כבר כנראה מזמינים למשטרה. ובגלל שזה מסיבה בקולג' כנראה שזה נהוג פה. באמת? לא. אוקיי, אני יודע, זה היה ממש לא בוגר מצידי, איך אני יכול לתקן את זה? כן, כן, כן. Well, it was really mature of you to apologize. I'm still not really sure I trust you yet, though. אוקיי, הוגן, הוגן. שימו לב! גם הרמת זה בצד הפך מזה שהיא שונאת אותי לחברים, והיא שמה אותי בפרנד זון שלפני שנייה זה היה כאילו תמות. Please don't freak, but my pet snake, he's gotten loose somehow. מעניינך! איך דבר כל כך נורא יכול לקרות? מי עשה את זה? זה קלטה לי מת על המשחק הזה. Just chill out. I really need your help with this. If Madison finds out I've been keeping my snake in this house all this time, I'll be kicked out on my ass faster than that time I tried to rush the stage of my favorite K-pop band. אוקיי, מה שיש לי לענות על זה זה נחשים וקיי-פופ. הייתי צריך לנחש שזה התחביבים שלך. אוקיי, יפה, חכם. I'm full of surprises, I guess. Please talk to Leah for me and see if you two can't wrangle Julius back into his terrarium. אוקיי, אז הנחש שלה קוראים ג'וליאס, ואני והיא עכשיו יש לנו סוד קטן משלנו שאנחנו צריכים להחזיר את הנחש לכלוב. טוב, אז אני צריך עכשיו לדבר עם ליה, שהיא חברה של אשלי, ובעצם להגיד לה לעזור לנו. שלום ליה, מה את עושה פה? What's up? You having a good time? You can thank Sensei Frank and I for that. יש בעיית הבטחה, ליה, אני צריך את עזרתך. כן, כן, זה נראה לי מצחיק. Security threat, huh? Let me guess. The chick with the glasses called someone a donkey brain again? Or the blonde dude with the flower shirt still can't find his cell phone? God, what I wouldn't give for a good stabbing. Now that's a security threat. לא, לא, ליה. ליה, יש בעיית ביטחון. יש נחש חופשי. A snake is loose in this house? כן. Well, shit. This is a security threat. Oh, baby, I've been waiting to... Wait. Per my contract, I gotta run all security concerns up the ladder of command. אנחנו צריכים לפעול עכשיו, זה נחש. I know we gotta. No. I took an oath to serve Sensei Frank, and I'm a woman of my word. We have to talk to him. He'll draw up the plan of attack. טוב. יאללה, בואי לפרנק, בואי. בואי, מה שקרה מאבטחים, אני באלן. הוא איפה, הוא היה פה? איפה הוא? פרנק, פרנק, אח שלי, פרנק, יש נחש משוחרר, תעזור לנו. היי, דוד, מיינד יור ביזנס.
What's going on here anyway? What's the situation? ליה, תסבירי לו. There is a snake in the house. A snake? In the house? This house? Leah, we're here for security, not animal control. Snakes have got rabies or scabies or some other shit. This is below our pay grade. Your orders are not to act. Work on your thunder punches instead. ליה, נשמע לי שהוא מפחד. טוב, בסדר, חבר'ה, הנחש עדיין משוחרר. פרנק לא רוצה להתעסק איתו, אוקיי? טוב, אני חייב להגיד שדי התעייפתי. בוא נהיה קצת על המיטה. היי, וואו, שלום. וואו, מישהי פה ראתה אותי על המיטה והצטרפה? שלום אשלי. Hey again, how's it going? וואלה, הכל בסדר, בוא נסגור את הדלת. חבר'ה, אני לא יודע איך זה קרה, אבל ברגע שנשכבתי על המיטה, היא פתאום הצטרפה אליי לחדר, ואני די בטוח שעכשיו זה הזמן לתת לה אלכוהול שמצאתי קודם. Oh shit, look at you. How'd you get this out of Frank's grasp, big guy? Whatever, I gladly accept. Be more of these and I may not even have to think about my bitch of a sister for the rest of the night. חבר'ה, אנחנו בכיוון טוב. רגע, אבל אני חושב שראיתי איפשהו עוד משקה כזה, אתם יודעים? חכי פה, מאמי, חכי פה רגע. אני ראיתי איפשהו עוד משקה כזה, איפה ראיתי אותו? איפה ראיתי עוד משקה כזה? פה. הנה. לקחתי. אני בא, היא אמרה שהיא רוצה עוד, אני בא. לסגור את הדלת. שלום, אשלי. מצאתי לך עוד בקבוק. חבר'ה, זה ממש לא חינוכי שאני משקר אותה, אבל היא אמרה שהיא רוצה, אז אתם יודעים, אני מפרגן לה. You're the gift that just keeps on giving. I'm impressed. Usually by now, Frank would have triggered some kind of pat-down system at the door if drinks keep disappearing from his little vault. How do you keep getting these? Frank לא מצא את כל המשקאות, יש לי כמה מחבואים משלי. Well, your secret's safe with me, as long as I keep getting the gift of being shit-faced. Yo. אני אמשיך להביא לך עוד. אני חושב שיש לי עוד אחד, אתם יודעים? הנה, יש לי עוד אחד, שכנראה לא הבאתי לה קודם. I'm still working on the last one, dude. Give me a little bit longer. היא לא רוצה עדיין. אוקיי, הבנתי מה קרה קודם. טוב, היא לא רוצה כלום בינתיים, סבבה. טוב, אנחנו צריכים לתת לה קצת זמן לבד. בסדר גמור. ניתן לה קצת זמן לבד. מה יש כאן? דרך אגב, יש פה ארון עם מלא דברים. או, כספת! סגרו, שלא יראו שאני פורץ להם לכספת. אוי, איך אני סוגר את הדלת? הנה. סוגר. יופי. בוא נראה, אני יכול לפתוח את זה? היא נעולה. מה אני צריך אבל? קוד? מה אני צריך? אוי, אשלי הלכה! אשלי, לאן הלכת, מאמי? היינו... לא הלך לנו? נרגשתי שהולך לנו. איפה היא? אשלי, לאן הלכת, מאמי? וואי, אשלי קשה, היא כאילו רוצה אותי, אבל היא עושה לי חיים קשים. טוב, עוד מעט. טוב, מה, לאן הסיפור הזה מתקדם? חבר'ה, אני חייב לקדם את הסיפור! אנחנו פה כבר איזה שעה, אני לא יודע לאן זה מתקדם. טוב, האמת שעדיין לא דיברתי עם מדיסון, שהיא המארחת פה, אז... רגע, הוא לא יראה אותי לוקח את זה? אני חושב שאני יכול לגרום לו לקום וללכת כדי שאני אקח הרבה שתייה. הנה, תראו כמה שתייה יש פה! אומייגאד, תראו כמה שתייה! אבל אסור שהוא יראה אותי לוקח, כי אז הוא יעיף לי מכות. היי, יש לי אופציה חדשה עם פרנק. פרנק, לפטריק יש בקבוק יין. או, איזה בלשן אני! יאללה. אומייגאד, הוא הולך לפרק אותו מכות! הוא מעיף לו מכות. אולי עכשיו אני יכול לקחת. לא, למה אני יכול לקחת? היי, אסקי, I see you with that booze. You're dead. אוי לא! פרנק ראה אותי לוקח... פרנק ראה אותי לוקח את האלכוהול! בוא נעיף לו מכות! בום! איה! לא! אני לא מאמין, הפסדתי! פרנק ראה שאני מנסה לקחת אלכוהול והוא פירק אותי מכות! יואו, אני לא מאמין. איזה באסה. איי. היי חברים, אחרי כל העבודה הקשה, אחרי שכמעט הבאנו את אשלי, אחרי שכמעט דיברנו עם קטרין פרנק קלט, שרציתי לקחת רוב מהרוד בשביל קטרין, הוא פשוט פירק אותי מכות והפסדנו במשחק. אבל כמו שאמרתי, אני עשיתי סייב ושמרתי את המשחק רגע לפני שפרנק פיצץ אותי מכות, אז אנחנו יכולים להמשיך את המשחק מהרגע שלפני שהוא פירק אותי מכות, ואולי בכל זאת יצליח להשיג מישהי. ואנחנו בהחלט התקדמנו הרבה יותר מהפרק הקודם, אז אני חושב שאם יהיה פה מספיק לייקים, בהחלט יכול להיות חלק נוסף שבו סוף סוף נשיג מישהי. אז אם נעבור את ה-20,000 לייקים יהיה חלק נוסף? נראה לי שכן. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום, המשחק מסיבת בית. התחלנו מההתחלה והתקדמנו הרבה יותר מאשר בפרק הקודם. סוף סוף פיתחנו קצת מערכות יחסים, קרו דברים מאוד מעניינים, שחררנו נחש. ובקיצור, אם נעבור פה את ה-20,000 לייקים על הסרטון ויהיו מספיק תגובות ושיתופים, אני חושב שנמשיך את המשחק וסוף סוף נסיים אותו. אני חייב להגיד לכם שלמשחק הזה יש המון טוויסטים, גם אם נסיים אותו יש עוד המון סופים, שכל פעם אפשר להיות עם בחורה אחרת, אפשר ללכת בקודם
איתו, לנצח אותו, לכסח את ההוא. בקיצור, יש פה המון פרקים שאפשר לעשות. אז כמו שאמרתי, מספיק לייקים, מספיק תגובות ושיתופים, יהיה חלק נוסף, ואולי אפילו חלקים נוספים אחרי זה של סופים שונים. אז אני הייתי עידן תלם in the game, ואתם הייתם הצופים המאלפים שלי, וזה היה המשחק מסיבת בית שכנראה יהיה לו המשך, כי זה לגמרי תלוי בכם. אבל עד אז אנחנו נאלצים להיפרד, אל תהיו נובים, ויאללה ביי!